דווקא עכשיו. כל הנחלים הולכים לים, ואני כבר אין לאן ללכת. אני עכשיו מצב קיים, ואת היסטוריה מתמשכת. כל העצים לבשו ירוק, אני לבשתי ג'ינס וכובע. עכשיו הכל נראה רחוק, רוצה לדעת למה כובע. עליה 15, לחצתי אותו. השושנים ברחו אתמול, אך האתמול ברח לפתע. היום התחיל ברגל שמאל, וגם האהבה כבר מתה. כל הכבוד לנחלים, כי הם יודעים לאן ללכת.